ערב טוב, לילה טוב, עם ישראל היקר. אמת נעלה ל-10:37 אחרי האירוע המרתק והמיוחד והמרגש. חג הסיגד של הקהילה, בני הקהילה האתיופית. בכלל צריך לאמץ את זה כל עם ישראל, כמו מימונה, כמו דברים אחרים, וזה חג עם משמעות, יש לו הרבה משמעות, כמיהה לירושלים, כל מה שצריך מסביב, יש הרבה מה ללמוד מהחג הזה, אז אנחנו הקדמנו כאן הערב, אבל זה לא אומר שהנושאים משתנים, אתם יודעים. כל פעם מרימים לנו מחדש, פעם זה מנדלבליט, פעם זו ליאת בן ארי, פעם שי ניצן חוזר מהבוידם, כל פעם יש להם משהו חדש. עכשיו דינה זילבר, הכוכבת החדשה. לא אריאל זילבר, דינה זילבר. היא כוכבת. היא פתחה פתאום את הפה, מה יצא? מרץ ושמאלה. אתם מבינים איך זה עובד? אתם מבינים מי מקיף את כל הסיפורים האלה סביב ראש הממשלה בנימין נתניהו מתגלים? אחד אחרי השני, כל הזמן. זה, הם לא שולטים בזה, זה כבר יוצא להם. ולמה? כי לפני 3 שבועות, אהרון ברק אמר להם, נו, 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 תלכו זקופים. כן, אהרון ברק, בן כמה הוא? 84? תלכו זקופים. מדווחים עליכם? מספרים עליכם? תגיבו. תגיבו. אתם עושים עבירות בנייה במילים אחרות, תגיבו. תמציאו משהו אחר, תביאו משהו אחר, כדי שלא ידברו עליכם. ככה זה עובד. ככה הם עובדים. אבל אפשר לעבוד על עצמם, לא עלינו. אנחנו נמשיך לדווח, אדון אהרון ברק. אנחנו נמשיך לדווח. דינה זילבר, ליאת בן ארי, שי ניצן, מנדלבליט, יש לכם רשימה שם. רימון, זה, הכל יש לכם, כל המינים וכל הסוגים. ואנחנו נמשיך לדווח. לא לדאוג, יש עוד הרבה חומרים בקנה. הרבה. ומה ההבדל בינינו? אני לא מיקי זוהר, אתם לא יכולים לקרוא לתחנה לעשות לי, נו, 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 אל תאיים. הנה אני אומר, יש לנו הרבה חומרים בקנה, אנחנו נפרסם עם הזמן. עם הזמן. אנחנו לא דורשים לכם להתפטר או ללכת, או תעשו מה אתם רוצים. אנחנו תפקידנו לדווח, ואנחנו נמשיך לדווח. ושוב, יש הרבה על מה לדווח. ערב טוב, הפעם אני אתחיל משמאל, כי בטלוויזיה רואים את זה בימין. אתה מבין? תמיד יש לי את התירוץ. פעם זה ימין, פעם זה שמאל. עורך דין אביחי חג'בי, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב לצופים. כל בסדר? מצוין, אחרי נאום ה... חוצב להבות. נאום התוכחה של דינה זילבר, שמבחינתי זה נאום ההוכחה. ההוכחה. ההוכחה לכך שמערכת המשפט היא פוליטית לחלוטין. לא שהיינו צריכים הוכחה כל כך גדולה, אבל, אבל זה חיזוק. זה מה שנקרא, זה חיזוק. פי הענבה. חיזוק לעמודי היסוד. פי הענבה. יאיר אנסבכר, ערב טוב גם לך. ערב טוב, תודה רבה על ההזדמנות. כן, תודה לך, ויש הרבה באמת על מה לדבר. גם הצופים שלנו, דפי הפייסבוק, היום זה בדף הפייסבוק של 04-04, אתם מוזמנים שם להגיב, אנחנו נעלה את התגובות שלכם, ואנחנו נחסום את אלה מרצועת עזה שהם מבסוטים על עצמם משום מה, עושים לנו טילים וכאלה. זה לא אתם, זה הברקים. ככה, זה לא אתם, זה לא יעזור לכם. כמו במערכון הזה שהיה, הברק, פק, פק, יוצא לו טיל. כן, זה... מדהים. מה אני אגיד לכם? הייטק. וזה יוצא תמיד בברקים. יש להם שם הזה. גל ברגר אמר משהו יפה על זה היום. הוא אמר שהוא יאמין בזה שברק משגר טיל ביום שבו רעם יניח מטען על הגדר. כן. גם זה קורה. זה יכול לקרות. כשלא מגיבים, תמיד זה משהו אחר. למה אנחנו, אתה יודע, לנו יש גם ברק, זה אחד מהסוגים של מטוסי F-16 בחיל האוויר, וגם רעם, זה F-15. למה הם לא... לפעמים, אתה יודע? לא, הם כן. כי שום דבר לא פוגע. הם כן, אבל הם פוגעים באדמה, לא בטילים. טוב, מה נגיד לכם, מה נגיד לכם? אתמול ככה בלילה, צייצתי לי בטוויטר שלי, כתבתי, בטח ימציאו לנו שזה ברק. דקה אחרי, 5 דקות אחרי, לא יודע כמה, קצת אחרי. נו, אבל מה... זה מה שאומרים, אתה צריך להפסיק להתנבא. מה מצופה בפעם הקודמת שהם שלחו טיל לשרון, ואמרו שזה היה מברק? מה עשינו? מה הגבנו? גם לבאר שבע הוריד בית בטעות, לא, כל פעם זה כאילו טעויות. אני אומר, מה אנחנו מצפים? זהו, זו נמצאת הנקודה. זה, אם זה לא נעשה נחזה, אז, אנחנו... וזה אותו תירוץ, אז כנראה החכמולוגים מהחמאס אומרים כנראה שזה תירוץ שמדינת ישראל מכילה אותו. זה פשוט בושה. אבל הבעיה, בושה. הבעיה היא לא שם, הבעיה היא לא שם. הבעיה היא לא ממה זה קרה. הבעיה היא שהנבלות האלה... הם צוחקים עליהם. לא, רגע, רגע, אביחי. הם 24/7 מאיימים על ישראל. רקטות מכוונות לתל אביב, לחולון, לבת ים, לראשון, לאיפה שבא להם. הם מכוונות כל הזמן, עומדות ליד הבתים שלהם, בשדות, כל מיני מקומות, עומדות, מחכות. מתי שמוסטפו יבוא לו, או איזה אחמד, טק,
מה, אפילו עם שלט עושים את זה. אפילו ברק. אפילו ברק, כן, אפילו ברק. וזאת הבעיה המרכזית. הבעיה המרכזית ששם אנחנו כל הזמן מחכים לאיזה תירוץ. הרי אנחנו יודעים, ומודיעינית ויאיר עוד ירחיב בזה, אנחנו יודעים היטב על בנק המטרות שלהם שנמצא אצלנו, אנחנו יודעים בדיוק מה יש להם, ואנחנו לא מונעים את זה. ואני אומר לכם, אני מרגיש ככה, לא יודע, אולי יחלקו עליי, אבל אם מדינת ישראל הגדולה יודעת שיש ברגע זה טילים שמכוונים לתל אביב, ולא מורידים אותם מראש, זה סוג של פשע. רק שזה לא עכשיו, כן? זה... כל הזמן. זה מחדל מתמשך מאז הנסיגות ב-2005 בעזה ו-2000 בצפון. מאז שאנחנו יצאנו משם והיה לנו שם מבחינה צבאית מה שקוראים חיכוך, זאת אומרת עבודה... יומיומית. השבוע כתבתי איזה מאמר בוויינט שעורר הרבה עדים סביב הנושא של האם צריך או לא צריך לתת אות מערכה לתקופת רצועת הביטחון בלבנון, משנת 85 עד שנת 2000. שאני, אתה יודע, אני מעריץ את החיילים שלנו, את כמובן... אני גם הייתי שם. אתה גם היית שם. אני לא. קאוקה בכל האזורים האלה עשינו מערבים. קאוקה זה צפון צפון. כן, בתוכו, בתוכו. חטפנו מרגמות, עשינו. אז בלי להיכנס... ואני אומר לך שלא מגיע לי שומות. אז אני אומר ככה. אתה חייל בצבא, מה? בלי, אתה יודע, בלי להיכנס לשאלה, לשאלת הכבוד שאנחנו רוכשים, אני חושב כולנו, ואני חושב שדרך אגב בזה יש קונצנזוס מימין, משמאל, כולם רוכשים כבוד לצהל ולמשפחות השכולות בוודאי וזה, אז אני לא נכנס לזה בכוונה. אבל שאלת המסגור, למסגר את הדבר הזה בתור מלחמה, להגיד, זה עוד עכשיו רשמי, ממלכתי של מדינת ישראל, בשנת 2000, שהיא השנה שבה לא היה שום דבר חוץ מהנסיגה. זאת אומרת, זה בעצם להגיד, ויש אנשים שרוכבים על העניין הזה, אלה שאומרים... אבל רוצים לתת לכולם, מ-2000... מ-85 עד 2000. כל מי שהיה ברצועת הביטחון, תקבל אות. אבל האות, הבעיה שלי איתו, זה שהוא בעצם אומר, תשמע, אנחנו סיימנו את המלחמה, סגרנו את הגדר, זרקנו את המפתח, ואות. זאת אומרת, אפשר להגדיר את זה כמלחמה. גם השן ג' בגיבור צריכים לקבל אות? כולם. עכשיו, גם ה... מה לעשות, אני אומר את האמת, ליל הגלשונים, כמה זה שנה זה היה, אני כבר... שיש, מה, ליל הגלשונים 85. זה בתחיל, זה התחיל. אבל אני אומר, הבעיה שלי עם זה, זה בדיוק הנקודה הזאת. כשיצאנו משם, ואותו דבר, לצערי, זה copy-paste, כאילו, לא הספיק שעשינו את זה שם בצפון וקיבלנו את חיזבאליסטן, כמו שאתה מתאר, שיש היום... זה לא סוד, בלפי הערכות שונות בין 150 ל-200 אלף רקטות וטילים מסוגים שונים, ארסנל, שהוא הארסנל הכי גדול בעולם של רקטות כן, וטילים. כן, אבל אנחנו, אני רוצה, סליחה שאני קוטע אותך, יש הבדל מאוד מאוד גדול, לא משנה, כן, אולמרט כן. היה אז ראש הממשלה, הבדל מאוד גדול בין התוצאות של הטיפול בלבנון, אחרי מלחמת לבנון השנייה, לבין ההתרפסות לאורך כל הדרך, משנת 2005 שהיה את ההתנתקות, בעזה, בכל הכבוד. עזוב שיש עכשיו 200 או 300 אלף טילים שמכוונים עלינו מלבנון. לא, אגב, לבנון זה לא עזה, אבל המכה שהם חטפו במלחמת לבנון השנייה, בכל הכבוד, בכל המבצעים שהיו בעזה, לא הייתה מכה כזו חזקה, שנחתה בלי שום הנחה. לא היו שם שום הנחות במלחמת לבנון השנייה. אני חולק עליך. ולכן אני חושב, ושוב פעם, ולכן אני חושב שהתוצאות של מלחמת לבנון השנייה, לטווח ארוך, ושוב פעם, אני לא מזכיר, אני מבדיל אלפי הבדלות בין עזה ללבנון, זה שני דברים שונים. לא, לא צריך אלפי, לא צריך אלפי. זה דומה מאוד. לא, מבחינת כוח, לבנון הרבה, תראה, עזה זה פה, לבנון זה עדיין מדינה, עזה היא תחת, בסוף היא מקוטרת תחת השליטה שלנו, ואם אנחנו רוצים ביום אחד חוצים, כמו שהיה באופרת יצוקה ב-2008, ביום אחד חצו את עזה לשתיים, שגבי אשכנזי הצטלם על החוף. ההתרפסות שנייה, ההתרפסות שלנו ברצועת עזה משנת 2005, מאז הדיבורים שאם תהיה רקטה אחת יכבשו מחדש את עזה, אי אפשר להשוות. אני מסכים איתך בכל הנושא של אותו טאג שרוצים לתת, שכאילו הם ממסגרים את העובדה שסיימנו שם, זה כמו מלחמת יום כיפור במצרים, סיימנו עם מצרים, סיימנו עם סיני. זה לא רק זה, זה גם פוליטיקה של מי שנותן, רוצה שיזכרו שהוא נתן גם. רוצה. בוא, צריך להגיד גם את זה. והאמת היא שאני לצערי לא מסכים איתכם. אני חושב שיש משהו שהצופים בבית לא יודעים, וצריך קצת להבין בדברים האלה בשביל להבין אותם. אמרתי משפט קצת מצחיק. צריך להבין בדברים האלה כדי להבין אותם. דיברתי קצת גנצית, אבל אני מתכוון לכל מילה, להבדיל. צריך להבין בדברים האלה כדי להבין אותם, באמת, במובן הרחב, מה הכוונה? יש המון רעש וצלצולים. לבנון השנייה, בסדר? אתה אומר, מכה מאוד קשה. ולבנון, אתם יודעים מה, עזבו. בואו אני אלך למקום הכי פשוט והכי ברור. צהל לא נלחם, הוא לא נלחם. צהל הגדול לא נלחם מאז 1982.
לא לבנון השנייה, לא צוק איתן, לא עופרת יצוקה, לא עמוד ענן. הכל מבצעים, זה סתם שופרים. גם בתוך המבצעים צהל לא נלחם. המקום היחיד שאפשר לשים בסוגריים שבו צהל נלחם, אני מתכוון שאני אומר נלחם, זה מערכים רחבים, זאת אומרת שימוש בכוח אדם, כניסה, הייתי אומר שיטתית, חיסול קיני המחבלים. גם עבודה לפי תורת הלחימה ולא לפי קבינטים וקשקושים. אבל אני אומר, במובן הזה שבאמת הלכו לעשות עבודה יסודית, זה חומת מגן. חומת מגן, ועד היום לומדים אותה בבתי ספר שונים בעולם, איך עושים מלחמה בטרור, כי עד היום כולנו, מי שמימין ומשמאל, אין אדם אחד בישראל שלא נהנה לילה-לילה מהשקט שיש לנו יחסית, כמובן, מהיוש, בזכות חומת מגן. חומת מגן זה, זה, זה דבר שהוא יוצא דופן ש, שבזכות אריק שרון בהקשר הזה. צריך לתת לו מה שמגיע לו. כן, שהוא היה, הוא הצליח לעשות זה, אבל סתם, אמרת לבנון השנייה, כמה חיילים צהל, מדינת ישראל גייסה בלבנון השנייה, אתה יודע בו, אז בלבנון השנייה, כמה חיילים גייסנו? 70,000 חיילים בערך, 70,000. כמה מתוכם היו בכל רגע נתון על אדמת לבנון במלחמה? פחות מ-3,000. הצבא שלנו לא נלחם. עכשיו, יש סיבות. אני לא מזלזל בצהל או באלה שעומדים בראש ואומר, הם מצ'וקמקים או חלשים, לא? יש להם את הסיבות שלהם, אבל אמיתית. זאת אומרת, תבדוק, צהל לא נלחם. אומר שימוש ב-82, בשלום הגליל, צהל נכנס ללבנון, הוא חיסל את אשף, העיף אותו משם. טוניס וזה בסדר, אבל הוא ניקה אותו, והוא על הדרך העיף את הסורים. במלחמה, אתה יודע, עד היום תגיד של שלום הגליל, כולם יגידו לך, אוי, סברה ושטילה, ואיזה זה. שנייה רגע, אוקיי, שים שנייה את האירוע הזה, שהוא שנוי במחלוקת וכולי, ואנחנו לא עשינו אותו. אגב, אין קשר, אנחנו מגיעים על חטא, על משהו שאנחנו לא עשינו. בדיוק. אבל מלחמת שלום הגליל הייתה מלחמה מוצדקת. מלחמה מבחינה מקצועית, צבאית, טובה מאוד. צהל היה חזק, וצהל ניצח את המלחמה, וזה היה מאוד דומה, הפריסה של אשף באזור, בלבנון, לעומק, ולרוח שלו הייתה דומה מאוד לחיזבאללה, ולא עשינו את אותו דבר עם חיזבאללה, וחיזבאללה נהיה מפלצת. אגב, הטילים שחטפו, שהביאו את הצידוק למלחמת לבנון הראשונה, לשלג אותם טילים של הצפון. נכון, קטיושות. אותם קטיושות. הם מבחינת, מבחינת הדחיפות לא פחות מאשר שהיום בדרום. זה אותו טיל. BM21, גרד, קטיושה, זה אותו טיל. מבחינת דחיפות שליחת הטילים. ואני אומר, אם היינו פועלים פעם אחת בעזה, כמו שפעלנו, כמו שאתה אומר, במלחמת לבנון הראשונה, אבל אני רק אגיד, אני מסכים איתך, ואני רק אגיד משפט אחד, כדי, אני רואה שאתה רוצה לסכם ולהתקדם לנושא הבא, אני רק אומר, זה ככה נראה לי, לא יודע. תהיית. אני צריך לתת להפסקה, לא רוצה להתקדם לשום מקום. אתה רוצה להתקדם להפסקה. משפט אחד כדי לסכם את החלק הזה בכל אופן, אני חושב שלצערי ולחששי זה עוד לפנינו. כן, טוב. מוטי חמו, אני אקרא את התגובה שלו, בועז גולן, הגיע הזמן שתהיה אמיץ ותחשוף את הקלטות, רק דיבורים זה לא עוזר בכלום. מוטי חמו, תהיה אמיץ, תפרסם אתה, מה אתה נותן לצעות? טוב, עכשיו, רגע לפני הפסקה, לכם שם בעוטף וגם במרכז הארץ, זה הרי כולם ביחד. אני אנסה לאתר פה את החזאי מאחת החברות, מטאוטק, אני יודע מה, אם יהיו ברקים, תדעו שיהיו טילים. זה ככה עובד במדינת ישראל, תתחילו לעקוב אחרי העם. אבל רק בעזה. תחזית מזג האוויר. שמת לב שבלבנון אין ברקים ו... לא, שם זה מערכת, שם יש שמש. שם זה רק בשמש יוצא. אז תושבי העוטף וגם מרכז הארץ, תעקבו אחר התחזית. אם העסק הולך לכיוון סופות ורעמים וברקים, תדעו שהלילה, הלילה, הלילה, תהיה חגיגה של טילים. זה לא הם. זה לא הם, זה... מעונן טילית. הקדוש ברוך הוא. מעונן טילית. מעונן טילית, יפה. טוב. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, בינתיים לא היו ברקים, אין טילים, כרגע רגוע. כרגע רגוע. אנחנו נחכה ונעקוב אחר תחזית מזג האוויר. בועז, שמי אלן כותב, אלן מפרדס חנה, שאלה בבקשה, למה אתם לא משדרים מהספסל ליד הבית של מנדלבליט? טוב, קר, עכשיו קר, בצהריים אנחנו יכולים לשדר, עורך דין שיפוני, עידו שיפוני, שהיום התראיין אצלנו בסיפור המרכזי, הוא במוצאי שבת ישב שם ליד הספסל של מנדלבליט, לא של מנדלבליט, סליחה, ספסל ליד הבית של מנדלבליט, ספסל ציבורי. הגיעו שוטרים, אדוני, מה מעשיך כאן? אתה כל הזמן כאן, אתה לא יכול לשבת כאן. הוא לא רצה להתפנות בצדק, ו... מקום ציבורי. קלבוש, עצרו אותו, בחקירה. תראה, ההתנהלות הזו של משטרת ישראל, ואני בטוח שזה בהוראת היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, מוכיחה כאלף עדים
כמה צריך לעשות שינוי במערכת המשפט, כמה מנדלבליט מביא אותנו מדמוקרטיה לדיקטטורה. בדיקטטורה, מה שנקרא, היישום של החוק הוא לא תלוי במה אתה עשית, אלא מי עשה ולמול מי עשית את זה. ובעניין הזה, שבו בן אדם יושב במקום ציבורי, בספסל ציבורי, ומבלי שום סיבה, מבלי שום טעם המניח את הדעת, באים שוטרים ואומרים לו, אדוני, תקום ותלך, זו דיקטטורה במטבע. ולא רק שזו דיקטטורה במטבע, לא רק שהם אומרים לו תקום ותלך, הם גם מביאים אותו, מעכבים אותו לתחנת המשטרה, בניגוד אגב לחוק. כי אם הוא חשוד באיזושהי עבירה, חוק סדר הדין הפלילי אומר... אגב, זה לא מעכבים אותו, עצרו אותו. עצרו אותו. עצרו אותו. עוד יותר גרוע. לקחו תביעות, לקחו זה, עשו לו חגיגה. אם הודיעו לו שהוא עצור עוד יותר גרוע, ואני רק רוצה... מקווה שהביאו לו ספסל שם. תבינו, חוק סדר הדין הפלילי אומר שכדי לעכב חשוד, ללוות אותו לתחנת המשטרה, זה צריך להיות בזמן שאתה לא יכול לבצע את העיכוב הזה בשום דרך וצורה שהיא אחרת. זאת אומרת, אתה יכול לבצע, לעכב מישהו ולהגיד לו תגיע לתחנת המשטרה, מבלי לקחת אותו במקום לתחנת המשטרה. וההתנהלות הזו של המשטרה היא לא רק כלפי אותו עורך דין, אלא היא באה להראות לאחרים ולהגיד להם, חברים, אתם רואים, אפילו רק תתקרבו לאותו מקום, זו התוצאה שתהיה, וזה עורך דין שתבין, שעורך דין בשביל לחקור אותו צריך אישור, שים לב, על פי ההנחיות, בשביל לחקור עורך דין, אתה צריך אישור של סנץ, סגן ניצב, ראש ענף חקירות מחוזי, בשביל לחקור עורך דין. מה הם עושים? מעכבים אותו, חוקרים אותו, גובים ממנו תביעות אצבע, ואני אומר לכם, זה תביעות אצבע ו-DNA, מתנהגים אליו כאחרון העבריינים, למה? כי הוא ישב על ספסל. אם הם עושים את זה לחבר כנסת, לא יעשו את זה לעורך דין. מיד לפני שנשמע אותך בעניין, איציק כהן ניסן כותב, הספסל הקדוש, הוא לא חלץ נעליים במקום הקדוש שהוא דרך בו. ראיתי ששמתם לנו קונטרול ברקע את הזה, אתם יכולים לשים לנו אולי את הסרטון הזה, עם ווליום קצת? הנה, שנייה, שנייה, שימו לנו, בואו תראו מה היה עם עורך דין שיפוני, עשו לו שופוני. תביא את המייל. לא רצת לקחת אותו מקודם, נכון? מה? תביא את המייל. בוא, תעלה לראות אותו בבקשה. לא, אתה סתם באלימות. עזוב את זה רגע. אני לא חרש, אני לא חרש. אתה לא מבין. הוא מסביר לי שככה הוא אמר. אתה מבין מה אני אומר? אתה מעוכב על הפרעה לשוטר במילוי תפקידו. אני רוצה להבין, לא, אני רוצה להבין מה תפקידך. לפני שזה יעבור את השלב הזה וזה יעבור למעצר. מה התפקיד? זה יעבור למעצר, זה יעבור למעצר. אני שואל, מה התפקיד שאני עכשיו, אדוני. אני עצור. רגע, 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 תן לי לקפל את הדברים. אתה תקפל את הדברים אחר כך. רגע, תביא את המייל שלי. תביא את המייל. לא רצת לקחת אותו מקודם, נכון? מה? תביא את המייל. בוא תעלה אותו בבקשה. רוצה לשיר, כי אז ירד גשם ויהיו ברקים. אז והיו טילים. אבל יש, אתה בא ספסל, הוא מול איזה מנדלבליט. זה פשוט בדיחה, נגיד שהוא אומר לו הפרעה לשוטר במילוי תפקידו. הרי מה התפקיד של שוטר? זה הבדיחה הכי גדולה שיכולה להיות. תפקיד של שוטר זה לאכוף את החוק. אוקיי? או מה שנקרא, החוק אומר שהפרעה לשוטר במילוי תפקידו, שהוא ממלא אותו כחוק. שוטר לא יכול לבוא ולעכב אותך מבלי שום סיבה. עכשיו, שוטר גם בזה שאתה אומר... חכה, יש סיבה, עוד מה תשמע את הסיבה? זה הפרעה לשוטר במילוי תפקידו. עוד מה תשמע את התגובה של המשטרה, אתה תדע מה הסיבה. יש איזו תובנה כאן בעניין הספסלים? אתה היית הולך לשבת שם? אין לי שום דבר אינטליגנטי להגיד בנושא הזה. אני בעצמי חטפתי פעם, הייתי אומר... עבודת משטרה לא הוגנת, אבל כאדם פרטי, יצא לי פעם לחוות על בשרי, זו תחושה מאוד מאוד לא נעימה. את התחושת חוסר צדק הזה. הייתי נאלצתי פעם באיזו סיטואציה להגן על עצמי ולראות באוויר, הייתי מוקף בבני דודים, והיה תחושה מלחיצה וכו', ואז כשהגיעו אליי... אני דווקא אם הייתי פוגש אותך בתור בן דוד, הייתי נלחץ, אבל בסדר. אחד מהם אמר לי, אשתי, זה דווקא יצא טוב מכל העסק הזה. אחד מהם המשיך, לא משנה, זה היה סיפור, התערבתי שם באיזו סוגיה ש... לא ניכנס לזה, אבל הוא ראה את אשתי, אחר כך הוא אמר לה, בעליך מג'נון, מג'נון. הנה, זה דווקא מאוד שימח אותי. אבל נאלצתי, באמת, נאלצתי לשלוף את האקדח, זה משהו שהוא, אתה יודע, משתגע. ואז אתה מגיע לחקירה. כשיריתי באוויר, אז הגיעו באיחור של 10 דקות או משהו כזה, השוטרים, וכמעט, זאת אומרת, התעלמו לחלוטין מהעובדה שהייתי מוקף 10 או 15 חבר'ה. בסיכון חיים. שבאמת עשו לי, אתה יודע,
רצו את דמי כאילו על האספלט. איך זה נגמר ככה בצורה דרכונית? עקבו אותי, חקירה, אבינים, זה היה מאוד לא נעים. כמה סיפורים כאלה יש, אני יכול לעבור אותו במקומות שונים בארץ. הייתי ממש, לא עשיתי שום דבר, אתה יודע, אני לא אחד כזה שיעשה בלגן, אני אזרח שומר חוק, התחושה הייתה מאוד לא נעימה, להיות מהצד הלא נכון שלה. אני יכול להגיד לך שה... בלי פעם ראשון שמע את הסיפור הזה, השוטרים התנהגו אליו כאילו הוא זה שביצע את העבירה. הם פתחו לו תיק במשטרה, אני בטוח. חקרו אותו בעזרה. עזוב שהכל נסגר בסוף. בסוף אבל סגרו. בסוף הכל נסגר. אבל עדיין נותנים לך להרגיש כאילו אתה עם העבריין במקום. ואני אומר לך שאת האחרים... וזה מוריד, אני מה... לא יודע, מה... אני לא יודע אם הם בכלל... זה מוריד מפעם הבאה להשתמש בנשק, תגיד. בדיוק, זה אפקט מצנן. אני רוצה אבל להגיד דבר ככה מאזן. אני עובד עם המשטרה לא יכול לדבר על זה כל כך, אבל בדברים מסוימים. והמשטרה מאוד מתאמצת לשנות שני דברים. אחד, זה את התודעה שלה. זאת אומרת, לא את התודעה, אלא את השם שלה, שיצא לה. כמו שאנחנו מדברים עכשיו באולפן, המשטרה עוסקת בזה, ומנסה לשנות את התדמית שלה. תדמית. את התדמית, זה המילה שחיפשתי. והדבר השני זה שמנסים מאוד לעבוד על, הייתי קורא לזה, החינוך של השוטרים, הקדטים, שם בבית שמש, בפוליסיטי, המשטרה איפה שמייצרים שם את השוטרים. בית ספר לשוטרים. אז הם מנסים מאוד לעבוד על זה. יש פער, משטרת ישראל, היא יודעת, היא מודעת לפער, היא מנסה. טוב, אנחנו מתמודדים עם הפערים. רק בשורה האחרונה, בועז, אתה יודע מה... כמה שורות אחרונות יש לך אתה בזמן האחרון. מה גרם לזה? תראה, לאורך... לפער. לשינוי תדמית. אחד, זה שבשנים האחרונות, עם הסמארטפונים, הכל היה מצולם. נכון. שתיים, במהלך השנים משטרת ישראל... במהלך השנים משטרת ישראל, היא הייתה ראש וראשון להתנגדות לכך, שהשוטרים הסתובבו עם מצלמות גוף, ורק אחרי שהם הבינו... רק לאחרונה. מצלמים, כן, מצלמים. אז עשו שינוי. טוב. אז הם עשו את השינוי. יאללה, בואו רק נקריא תגובת משטרת ישראל, שהיא לא פחות... בטח כתבו אותה על איזה ספסל בפינה ככה. למה? ממשטרת ישראל למסר, כי המפגין הוא זר, שעליו לעזוב את המקום בשל מחאת הספסלים שהקים, בניגוד להנחיות בגץ, מול ביתו של היועמ"ש. המפגין סירב לעזוב את המקום גם לאחר מספר פעמים בהם התבקש לעשות כן, ולמרות שהוא זר בעבר מספר פעמים והוסברו לו תנאי המחאה המותרים. המפגין בחר להתעלם מבקשות השוטרים וסירב להתלוות לתחנה, אז הודיעו לו על מעצרו, ובסיום חקירה הוא שוחרר. משטרת ישראל תאפשר את זכות המחאה, אך לא תאפשר הפרה של החוק. זכות מחאה הוא היה לבד. לא, מה הבעיה עם מחאת הספסלים? כאילו מה... נניח. אוקיי, נניח שבית משפט העליון קבע את מה שמשפט... אז שגיד שהוא לא עושה מחאה על הספסלו, הוא יושב עליו. נניח, אבל איפה המחאה פה? הרי בשביל מחאה, יש מה שנקרא חוק במדינה, התקהלות אסורה. צריך לפחות שלושה אנשים שהתקהלו כדי לבצע עבירה. איפה? הבן אדם יושב לבד בספסל. טוב, תעשו גוגל, תגידו לנו מה אומרת המחאה הזאת, רינת, כולם צוחקים, מחאת הספסלים. זהו, יש דבר כזה, אבל בסדר, כן. הבת שלי מארחת בדודה, אז כנראה יש לנו גם התקהלות לא חוקית לפי ההגדרה הזאת של החוק אצלנו בבית עכשיו, כשאני חוזר. לא יודע, אני עכשיו כל פעם שיפריעו לי ליד הבית, זה ברור חושב משקט, אבל אם יפריעו לי מהפארק משהו, אני אכתוב על הבית במקום גולן מנדלבליט. קרא למשטרה, איפה אותם? שקט, אחרת לא איפה הוא. תן לך את השם שלי, טוב, אביחי. לפני שניגע בגברת דינה זילבר בכל מה שקורה, נעדכן אתכם עוד מעט חברים, עוד כמה דקות יהיה כאן עורך תדין של פולארד, ונשמע דברים חדשים, וגם מה שהולך כנראה להתרחש בימים הקרובים סביב יונתן פולארד, ובהחלט תהיה כאן מעניין, תשימו לב, פרסם כאן כמה דברים חדשים בעניינו, אוטוטו, עם עורך תדין ניצנה דרשן לייטנר משורת הדין, שהיא גם מייצגת את פולארד כאן בישראל. ועכשיו, מעניין. קבלו את נאום השנה. תראה, אתה יודע... עד מחר, כל יום יש להם נאום חדש. מדהים, מדהים. היום אני שמעתי, הספקתי לשמוע לפחות את רובו של הנאום של דינה זילבר, זה היה במכון המכון לישראל הדמוקרטית, המכון לדמוקרטיה לישראל, לא משנה. עכשיו, מבחינתה זה היה נאום תוכחה, מבחינתי זה היה נאום הוכחה, במובן הזה לא שהיא הייתה צריכה לבוא ולהוכיח, אלא פי הענה בה, שכל הטענות במשך כל השנים שייחסו לדינה זילבר, הן טענות שבנאום הוכחה הזה, הן טענות שהיא עודתה בהם. עכשיו, שתבינו, באה דינה זילבר, היא יודעת שהיא בסוף, מה שנקרא, בערוב ימיה התפקודי. אוקיי, היא הייתה צריכה לפרוש לפני איזה חודשיים, העריכו לה בעוד... המקצועי בפרה, נקרא לזה כך, כן. כן, ימיה התפקודי המקצועי. אוקיי. באה דינה זילבר עכשיו, ובנאום חוצב לאבות, היא החליטה להפוך את הקערה על פיה. עכשיו, מה היא אומרת? מה זה משילות? היא אומרת
שהמנהיגים, אגב, ובכל מי שמה שנקרא שמע את הרעיון, בין השיטים הבין שהיא התייחסה לשניים. היא התייחסה לראש הממשלה נתניהו, והיא התייחסה לשר אוחנה, שגם היה לו אמירות בנושא הזה, שהיה שר המשפטים, והוא היום השר לביטחון פנים. הפרקליטות שבתוך הפרקליטות, זה השפט שלו. בדיוק, הפרקליטות שבתוך הפרקליטות. ומה היא אומרת? היא אומרת שראש הממשלה נתניהו, אוקיי, ככה אני מפרש את זה, והם חברי הכנסת והשרים, לא יכולים למשול לא בגלל המשפטנים, אלא בגלל שהם נעדרים תכונות של מנהיגים, מבחינתה. מבחינתה, איך היא אמרה? זה פייק מנהיגות, זה פייק מנהיג. שתבין, יושבת פקידה ואומרת דברים האלו. עכשיו, איך אתה יודע שזה גם פוליטי? היא נוגעת בתכונות של ראש הממשלה נתניהו, לא קשור לתפקוד, בתכונות שלו, האם הוא מנהיג או לא מנהיג. עכשיו, הגברת זילבר הזו, שבמשך כל השנים קיבלה החלטות מוטות, על רקע פוליטי שמאלני, שלא ניתן להתעלם מההחלטות האלו, היום היא באה ואומרת, חבר'ה, זה לא קשור לנו, אנחנו נותנים להם למשול, אנחנו נותנים למנהיגים, הם לא מושלים, הם אחראים. זאת אומרת, מבחינתה, זה שהיועץ המשפטי לממשלה מתנגד לחוקים מסוימים, והיועץ המשפטי לממשלה, שאגב, היא רושמת את רובן של חוות הדעת ליועץ המשפטי לממשלה, ולמשל היא רשמה את החוות דעת על ההסדר ניגוד עניינים עם ראש הממשלה נתניהו, זה לא אנחנו נותנים לו למשול, הוא פשוט לא מושל. זאת אומרת, היא באה ואומרת שהחולשה של המשילות היא לא בגלל הכוח שצברה הרשות השופטת, הכוח של הפוקד היועץ המשפטי לממשלה, הכוח של הפרקליטות, אלא זה תלוי אישיות. ובמקרים אחרים, אם היה לנו מנהיג אחר, או אם היו שרים אחרים, כנראה שהיה אפשר למשול. אבל מסתבר שמאז 92, אבל השאלה, גם כשהיו אנשים מהשמאל, הם לא יכלו למשול. אבל השאלה היא, עם אמירות כאלה של דינה זילבר, שמעורבת בכל העניין של חקירות נתניהו, עתיקים, אמירות כאלה, מותר להן להישמע, להופיע, להינתן, בתקופה כזאת שהם אלה שעומדים מול ראש הממשלה, והם בעצם כבר מדברים על זה, זה לא פגיעה בניהול של התיק. תראה, זה לא דבר שיקרה בשום מקום אחר. אני מסכים איתך. שמי שמאשים אותו, הוא מדבר עליו. מה זה הדבר הזה? אני רוצה לדייק משהו. זה לא יכול לפגוע בתיק, אבל זה מוכיח לכולם. לא, לא מדי לפגוע בתיק. מי אלו שהחליטו להעמיד את ראש הממשלה נתניהו לדין. זה מעיד על מי אלו. אבל זה כן מגיע, אם אתה בא עם סטיגמה, אם אתה בא... נכון. על זה אני מדבר. במובן ההחלטה. בדיוק. במובן ההחלטה, אם ההחלטה היא נכונה או לא, במובן שאתה בא עם דעה קדומה. בדיוק. הדעה הקדומה הזו, בדיוק. הדעה הקדומה הזו מביאה אותך לקבל החלטה. אבל במובן של פגיעה במשפט עצמו, בשמיעת הראיות, לא, כי היא לא נכנסה לדברים האלה. אני מסכים איתך שהראשון וראשית למשפט הוא ההחלטה אם להעמיד לדין או לא. וכשמישהי כזו באה והיום, מה שנקרא, פותחת קלפים, קלפים פתוחים, בלי שום בושה, ובאה ואומר את הדברים באופן ברור, הייתי אומר באופן מרומז, אבל ברור, אז אנחנו יודעים כיצד התגלגלו התיקים האלו לבית משפט, תיקים של ראש הממשלה. מה כבודו אומר בעניין? אני אגיד לך משהו שהוא לא כל כך פופולרי, אבל... שזאת פה? בדיוק, אני עומד מאחוריו. אני חושב שאנחנו כל הזמן משחקים משחק שלא רק שהכללים שלו קבועים מראש, אלא גם במידה רבה הוא סטטי. הוא קרב התשה קבוע בין אותם כוחות, כי אנחנו פספסנו, כולנו דרך אגב, גם שמאל גם ימין, את היכולת המאוד חשובה להתעסק בעניין, להיות ענייני. אנחנו כל הזמן, אתה יודע, אנחנו, זה דוגמה טובה. בוא ניגע בעניין, בוא נתעסק במה שבאמת חשוב עכשיו. זה מראש כבר, דרך אגב, זה לא רק אנחנו, זה קורה בכל העולם. אתה רואה את זה חזק מאוד עם טראמפ וכו'. כבר אי אפשר לקחת מנהיג ולהגיד, חבר'ה, תקשיבו, עזבו עכשיו ימין, שמאל, עזבו עכשיו בעדו ונגדו. יש לו צדדים מצוינים. הוא עשה ככה וככה וככה, וזה מצוין. והוא עשה טוב לכולם. עשה טוב לכולם, זה עשה טוב. טראמפ עשה דברים טובים לכל אזרח בישראל. אני רוצה לראות שמישהו יבוא ויגיד, שמה, טראמפ היה מדיניות החוץ שהוא ניהל מול המפרציות, הסוניות, הייתה לא טובה לי.
אי אפשר, זאת אומרת, אנשים לא יכולים, כי הם כבר נמצאים באיזה מחנה מסוים והם צבועים לחלוטין. הם גם לא אומרים את זה, הם פשוט תוקפים. למה? כי כבר בטוויטר, אוטומטית כבר הפיד מעלה לך, לא יודע אם קוראים לזה פיד, אבל מה שזה לא יהיה, מעלה לך כבר את אותם אלה שהוא כבר יודע, הטוויטר שאתה הולך ללחוץ נגדם את הביקורת הארסית. אלגוריתם חי. מאידך גיסא, אנשים גם לא יודעים, מתוך המחנה שלהם, לבוא להגיד, שמע, יש לי ביקורת, יש לי ביקורת על מישהו מסוים, על משהו, הוא עשה איזה פעולה, אני לא שלם איתה. וזה בסדר, זה כמו במשפחה. אנחנו יושבים במשפחה, עכשיו בשבת היינו כל המשפחה, קורונה וזה, אבל השתדלנו לשמור על הכללים. אח שלי, אני מאוד אוהב אותו, יש לי ביקורת עליו, זה בסדר. זה, איבדנו את היכולת הזאת, ואתה רואה את זה. זה הולך ומקטין, ולכן זה מאוד קשה. קשה, קשה לנו. אני מסכים איתך, מצד שני, צריך לזכור שאנחנו מדברים כאן על פוליטיקה, וברגע אם אנחנו לוקחים את הנושא של דינה זילבר, תשמע, רוב עם ישראל, סמוך ובטוח, די ודאי לו שהתיקים האלה נתפרו. כך הוא מרגיש לפחות. נכון. רוב עם ישראל, איך אנחנו יודעים? הרי אני לא ממציא, כן, יש תוצאות, 36 מנדטים. ים של אנשים בטוחים. אגב, גם לא כל מי שהצביע לו, גם חלק מהם בטוחים שזו תפירת תיקים. ושמנסים להפיל אותו בכוח, ורואים את הדברים האחרים, ורואים את הנאומים האלה. ורואים את הספסל, התרגילים, ורואים את כל יום, שעשו להדם כל דינה, יום משהו חדש. והעם כבר, אתה יודע, הוא מתקומם. העם היום, יש היום בבחירות לא רק הצבעה בעד או נגד ביבי, אלא גם בעד או נגד מערכת המשפט. וזה משהו שיושב כל הזמן ברקע, שאנשים נכנסים לקלפי, אולי מה שמעת עכשיו, זה יושב ברקע. מה שמעת עכשיו, זה מה שמפריע לי, כי תמיד זה היה ככה, אבל זה התחדד, והיום זה פולש גם למגרשים שהייתי אומר שעד השנים האחרונות ידעו לשים בצד. ידעו להגיד, טוב, תשמע, זה טאבו, אנחנו לא מכניסים פה פוליטיקה. היו כמה נושאים כאלה, היה כמה דברים שעדיין הממלכה הייתה מעל. ואני, התחושה שלי כאזרח עכשיו, לא כאתה יודע, זה מומחה או משהו כזה לשום דבר, ואני שומע את זה מיותר ויותר אנשים. אנשים עייפו מזה שהכל הופך להיות, הסיפור הפוליטי הופך להיות חזות הכל. כבר אי אפשר לגעת בדברים בצורה רצויה. לא, אבל אני אגיד לך למה זה קורה. דרך אגב, הדוגמה... אני אגיד לך למה זה קורה. חצי משפט, כן. מכיוון שמערכת המשפט שאבה כוח מטורף לעצמה, אז הביקורת מתנקזת למי ששואב לעצמו כוח. ולכן, תשים לב, בשנים האחרונות, דברים שהם לא היית חולם מעולם. אמרנו חצי משפט. מעולם, שאני מסיים, לא היית חולם מעולם. לא היית חולם מעולם שהם התפרסמו על מערכת המשפט, כל מיני גינוגודי עניינים. היום הם מתפרסמים, היום הכל שקור. טוב, אנחנו נצא להפסקה ממש קצרצרה. עוד כמה דקות, כמה שניות, אמרת קצרה, אז כמה דקות. עוד מעט יהיה כאן עורכת הדין של פולארד. מעניין. ויהיה מעניין מאוד. מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, עם שלם, עם ישראל השלם, כולו מצפה ורוצה לראות את פולארד כאן בארץ. ויש עוד נושאים מעניינים לדבר איתך, עורכת הדין ניצנה דרשן לייטנר, נשיאת שורת הדין. ערב טוב, בועז. אז את מייצגת גם את פולארד כאן בארץ, לא הרבה יודעים, ואוטוטו דברים שם אמורים להתפתח בארצות הברית. בואי תספרי לנו קודם כל איפה זה עומד. תראה, פולארד נשפט לפני כ-30 שנה למאסר עולם, בלתי קצוב. זה היה לפני 35 שנה. הוא ישב 30 שנה בכלא, הוא ריצה את עונשו עד הסוף. למעשה, בארצות הברית, כאשר קוצבים מאסר עולם, זה 45 שנה. אתה יכול אחרי 10 שנים להגיש בקשה לשחרור מוקדם, אבל לא יוסקים שפולארד יקבל שחרור מוקדם, ובשנה ה-30 אתה חייב לבקש בקשה לשחרור מוקדם. וזה מה שקרה, הוא זומן בפני הוועדה וקיבל שחרור מוקדם. עידן טראמפ צריך לומר שזה... אלא לא, זה היה לפני עידן טראמפ, זה היה בזמנו של אובמה וזה היה כדין. אלא שהשחרור שלו לובה בתנאים מגבילים ל-5 שנים לפחות. כלומר, באו ואמרו, אנחנו משחררים אותך. כן, אנחנו מכירים את ההיסטוריה, אני מדבר על עידן טראמפ כעת. כעת הוא נמצא בעידן טראמפ. היום אנחנו נמצאים בתום ה-5 שנים האלה, ביום שישי מסתיימת בדיוק התקופה, ואנחנו צריכים לדעת מה עומד לקרות. האם, לכאורה, יש עוד 10 שנים, כן? שאפשר להגביל אותו בשחרור בתנאים. עוד 10. בוודאי. או אפשר לומר לו, אתה עמדת היטב ויפה וטוב בתנאי השחרור שלך, שהם בדרך כלל זה התנהגות טובה, ואתה לא מהווה יותר איום ביטחוני, ואנחנו נותנים לך ללכת.
במילים אחרות, מחווה או... תראה, זה לא בדיוק מחווה, משום שאם באמת הדין משחרר ללא כל תנאים, תוך עמידה באותם תנאים שהזכרתי, אז לפי הדין הוא צריך להשתחרר. אנחנו לא רוצים כאן טובות, אנחנו לא רוצים כאן שחרור לפני משורת הדין. הוא ריצה את עונשו במלואו, 30 שנה, הוא ריצה עוד 5 שנים שהם לא שחרור. הם שחרור בתנאים קובלים ביותר, כן? עם מזיק אלקטרוני. לא לצאת מגבולות ניו יורק, להיות במרחק של 12 מייל מהבית, להיות בעוצר בחזרה בשבע בערב. מעקבים, בדיקות. מעקבים ובדיקות, ולא יכולת להשתמש באינטרנט ומחשבים, לצאת למקום עבודה, בוא, זה לא תנאים. מה הוא מרגיש היום בימים האלה? מה הוא חושב? כי, את יודעת, בואי נסתכל על כל התמונה. הרי הנשיא טראמפ יכול לקבל החלטה על הראש, נכון? טראמפ יכול לשחרר, כן, אנחנו רואים בוודאי לחרור את האסירים. השאלה אם במצבו הוא יעשה מהלך כזה, כי זו החלטה על בית המשפט, נכון? נכון, זה לא על בית המשפט, זה על ועדת השחרורים, נכון. אבל זה קשור, זה קשור. זה למעשה על משרד המשפטים. משרד המשפטים. עכשיו, זה אותו משרד, בעקיפין, שהוא צריך אותו לבחירות שלו עכשיו. שאלה אם הוא יעשה לו על הראש, אני בכוונה אומר את זה בצורה כזאת, כי הכל קשור בהכל. אני לא בטוחה שזה כל כך, הכל קשור בהכל, והכל נוזל בתוך הכל. טראמפ יהיו לו בסופו של דבר את השיקולים שלו, אם הוא רוצה לעשות ג'סטה לטובת ישראל או לא. אבל דבר אחד בטוח, מצד פולארד, הוא היה מעוניין לצאת בצורה הכי חוקית, הכי לגיטימית, גם מצד העם האמריקאי, גם מצד הממשל האמריקאי, גם מצד העם בישראל. הוא לא רוצה טובות, הוא לא זקוק לטובות. לפי הדין הוא באמת רשאי ויכול להשתחרר. והוא רוצה לבוא לארץ? שאלה ש... ודאי. מיידית? זה דבר, ודאי. זה דבר ראשון, כלומר, החלום במשך כל השהות בכלא, וכמובן מיום השחרור, וכמובן במהלך כל השנים הללו, זה לבוא לארץ. זאת אומרת, בתיאוריה יכול להיות שבתוך כמה ימים אנחנו נראה את פולארד כאן בישראל. אנחנו נתפלל היטב, ואנחנו בעזרת השם. מתי הוועדה מתכנסת? היא לא מתכנסת ביום שישי אמורה להינתן החלטה, זה לא דיון שהוא יופיע בפני הוועדה. ההחלטה יכולה להתקבל בפניו, יכולה להישלח אליו בדואר, יכולה להישלח לאורחי הדין שלו. באמת ההליכים שם אינם ברורים ואינם יודעים. מה, בלי לשמוע את הטענות? אבל ביום שישי אין כבר יותר טענות. לא, למה לא להאריך? לא להאריך, תהיה סמוך ובטוח שאם חלילה יהיה לא להאריך, יינתנו נימוקים, כן. אנחנו מקווים שההחלטה תינתן. במשך שנים האמריקאים בפנטגון, כשהיו לוקחים משלחות זרות כאורחים לביקור בפנטגון, היו לוקחים אותם דרך אגף שבקיר המרכזי שלו יש תמונה של פולארד. בלי להגיד כלום. תראו, תבינו. משהו שצריך ללמוד מהם אולי. נכון. איך אגב, את העורך דין לייטנר, אתה יכול לשאול גם על טילים. שמעתי אותה השבוע מדבר. כן, אנחנו נגיע לטילים ולברקים ולרמים. גם בטילים היא מבינה, גברת. עוד משהו מפולארד שאנחנו יכולים לדעת, או משהו שאת יכולה ומותר לומר? תראה, זה לא סוד שאסתר פולארד, רעייתו היקרה, סובלת ממחלה קשה. והטיפול היחיד שיכול לעזור לה להציל אותה יינתן כאן בארץ. הסכומים שבני הזוג צריכים להוציא על הטיפול בארצות הברית הם אסטרונומיים. מדינת ישראל חייבת לבוא קדימה, לטפל בשניהם, לשלם להם על כל מה שהם עברו במשך כל השנים. המצב הבריאותי שלה ושלו, באמת מבחינה פיור, humanitarian, כלומר, רק הומניטרי, זה לבוא להגיע לארץ. אז אני אומר לך, תשמעי, את יודעת שמדינת ישראל זה לוקח הרבה זמן כל דבר. עד שיקבלו החלטות, יכול להיות שטראמפ כבר יחזור לנשיאות נוספת. ולכן אני אומר לך פה, אני חושב על זה כאן... מזלנו שזה לא כל כך ברור בהחלטה של מדינת ישראל. אבל אני חושב על זה כאן, ואני סמוך ובטוח שעם ישראל כולו יירתם למען פולארד, ואני אומר לך שאני מוכן... להיות החלוץ בעניין הזה, לפרסם אדסטארט, בואו נעשה ביחד נרים בשבילו, ואנחנו יכולים ברגע לגייס מיליונים דרך אגב, כי הציבור כולו יעמוד מאחורי פולארד וירצה לראות אותו כאן בצורה. אני יכולה, הנה כל השולחן הזה כבר תורם. הציבור לא צריך לשלם, הציבור לא צריך, המדינה צריכה. כן, אנחנו מכירים את הצריכה, ומכירים את השורה התחתונה, וזה דברים שלוקחים זמן. מכיר את הרוצה, יש את הצריכה. אבל לפני הכל אנחנו צריכים להתפלל כולנו, שזה יסתיים ביום שישי, נכון? יום שישי. אין מצב ששישי ידחו לראשון או לשני, שישי זה... שישי צריכה ליפול החלטה. נקווה לך. ואנחנו במוצאי שבת ונדע מהי.
צריך לזכור ביום חמישי, ככה, לעם ישראל, לומר תהילים, וזה לא צחוק הדברים האלה, וזה... באמת. זה גם המרחק בין... הבן אדם כבר... הוא לא בן אדם רגיל. המערכת הבריאותית וכל מה שסביב, הוא חייב את עם ישראל, הוא חייב חיזוקים. אני חייבת אבל לומר לך משהו בו, אז אני ראיתי אותו, ביקרתי אותו כמובן בשהותו בכלא, וראיתי אותו גם כשהוא יצא מהכלא, בדירתם הצנועה להחריד בניו יורק. ואני רוצה לומר לך, הבן אדם משכמו ומעלה, צלול, בריא, חזק, נפשית, חזק. ולא התאפקתי ושאלתי אותו, ג'ונת, תסביר לי, איך? אחרי 30 שנה בכלא, כשאתה, אחרי שהשתחררת גם בתנאים כל כך מחפירים ומגבילים, איך? בצורה כזאת. הוא אומר, שלושה דברים החזיקו אותי בחיים. רעייתי, אסתר, עם ישראל שתמך בי לאורך כל הדרך, וריבונו של עולם. מדהים. מדהים, ראינו אותו ברקע, את יונתן פולארד. אגב, איך הוא מעדיף שיקראו לו? יונתן או ג'ונתן? יונתן. יונתן. יונתן, כן, אבל... הוא מעדיף שלא יקראו לו, אלא שיבוא כבר. שיבוא. הכי מצחיק שהוא יגיע לארץ, יגידו, אתה צריך בידוד 14 יום. אנחנו מסוגלים. בעזרת השם, בעזרת השם, פולארד, לא יודע, אתה רואה, לא רואה, אולי מרים לך את השידורים שלנו כאן. כאילו, שמעתי כבר פעם אחת שהוא לא יכול אולי לגלוש, אבל יכול לראות בדיעבד חומרים בסלולר וכאלה. הבאנו את הילד שקרוי על שמו. כן, בדיוק, בדיוק. אז יש פה באמת תושב קריית אתא שקרוי על שמו, ילד. ילד. היה אצלנו בתוכנית. ובהחלט אנחנו צריכים להתפלל שיבוא ארצה. מה שפולארד עשה, תסכים איתי, אתה באמת, אנחנו כותבים על המסך תחת השם שלך מומחה, ואתה באמת מומחה בתחום הצבא והביטחון. זה משהו שלא כל אחד מסוגל לעשות, אולי כמעט אף אחד לא מסוגל לעשות. אז מכיוון שגם האמריקאים רואים אותנו, אני אגיד שפולארד לא עשה כמעט שום דבר, והתועלת של המידע שהוא הביא הייתה מאוד מאוד קטנה ונמוכה. אבל עדיין, עדיין עשה את הסבא מאחורי הכלל. נכון. מסכימה עם כל מילה, עם כל מילה. הוא אומר, אולי זה יעזור ליום שישי, בעזרת השם. טוב, טילים, אמרנו טילים קצת. אחרי שהוא יפה נביא אותו, נדע. כן, מדיניות החיסולים ממוקדים, את יודעת, שנה לחיסול הבכיר בג'יהאד. כן. אתם כן. גם תסכים בכל הנושא של הציר הכלכלי, הכספים, מצליחים לחלט לא מעט כספים. נכון. בדיונים מול משפחות. נכון. אתה יודע, בועז, אנחנו מוצאים את עצמנו בפני אבסורד, כלומר, מדינת ישראל מצד אחד נלחמת כביכול בחמאס, כן, נרעשת וגואשת מירי של שני רקטות, שכנראה איזשהו קצר חשמלי בבורות המים, שחרר אותם ושולח אותם לעבר ישראל, והיא פתאום מגלה מנהרות, והיא הורסת את המנהרות, והיא משמידה אותם, וגם באה בכך. ומצד שני, היא מעבירה לחמאס מאות, עשרות מיליוני דולרים, בשנה הקרובה יגיע כבר ל-100 מיליון דולר, מקטר, מהמדינה החביבה ביותר בעולם, שמשמשת ATM לכל ארגוני הטרור באשר הם. ונשאלת שאלה, האם לא איבדנו כאן איזושהי תמימות? כלומר, אנחנו באמת מאמינים שתשלום שוחד לארגון טרור, או תשלום דמי חסות לארגון טרור, יעזור לנו להתמודד מול ארגון שכזה? אנחנו קונים דמי שתיקה? אנחנו... יכול להיות שאנחנו מגלגלים את הכדור הלאה והלאה, כלומר, אנחנו קונים איזשהו שקט של חודש, חודשיים, שלושה, אבל בסוף, הכספים הללו לא נעלמים. בסוף, הכספים הללו הולכים ומעצימים את ארגון הטרור. בעוד חצי שנה, כאשר קטר תשלים את כל המזוודות ותעביר את זה לידי חמאס, אנחנו נמצא ארגון עוצמתי יותר, גדול יותר, ממומן יותר, משומן יותר, והכל בכספים שאנחנו אפשרנו להם. אז... איפה ההיגיון כאן? איפה המדיניות כאן? אנחנו מיד נמשיך עם זה, אנחנו חייבים, מה לעשות, לא שואלים אותי כל כך. שואלים אותי, אבל לא שואלים אותי. הפסקה קצרה ומיד מיד חוזר. האולפן הפתוח והבטוח. אנחנו כאן... מה אתה אומר על החיסול, תגיד? שמיוחס לנו? אני אומר שזה דבר מאוד מעניין, שבוחרים להרוג נחש קטן וזקן בתוך לוע של נחש גדול מסוכן. ומסוכן עוד יותר, כן? זה מין צפעון בתוך הקוברה. הסבר פניך לתייר. אז החיסול הוא, קודם כל, הוא מהקיץ. אנחנו עכשיו שומעים עליו, אבל הוא... אוגוסט. אוגוסט, 22 שנים באופן סמלי. מספר 2 נזכיר באל-קאידה, כן.
לא יודע. אוקיי, ככה אומרים. ככה אומרים, מה לעשות? 50% מה שאומרים לך בכל הפרשה הזאת, תוריד ותוסיף עוד 70% שלא אומרים לך. אל-קאידה, ארגון שאנחנו זוכרים אותו כמובן מהאסון התאומי, מהפיגוע הגדול והמשמעותי ביותר שהוא עשה, אבל הוא עשה סדרה שלמה שכאלה. ב-98 הוא עשה באפריקה פיגוע עם הבחור הזה שחוסל עכשיו בטהרן, היה אחראי על הפיגוע הזה ועל פיגועים אחרים, זכורים לרע כמו הפגיעה במשחטת USS Cole בתימן, והפגיעה בחיילי ארצות הברית מכוח ריינג'ר במוגדישו, מה שנקרא בלק אוקדן, הוא ידו בכל ויד כל בו, בסדר, אבל בסוף אל-קאידה זה ארגון סוני. ואיראן היא ממלכת השיעים, המדינה השיעית היחידה בעולם. ומה עושה הסוני הקטן הזה בתוך שכונה של משמרות המהפכה? זאת אומרת, זה לא איזושהי פרוור, זה לב המעפליה, מה הוא עושה שם, ולא רק מה הוא עושה שם, מי בדיוק טורח לחסל אותו עכשיו? אז זה מסר לקראת משהו? זה חייב להיות מסר, והשאלה המעניינת היא מסר למי ומסר למה. אז מה שכבר שמעתי מכל מיני אנשים, זה שטראמפ רוצה, וקודם כל אנחנו יודעים שקציני מודיעין, CIA ומודיעין, מעניין, היו כמה בכירים שהתראינו בניו יורק טיימס, ויחסו את הצד הפיזי, הקינטי של החיסול לסוכני מוסד ישראלים, שזה כבר דבר מאוד מעניין, מאוד נדיר, במערכה החשאית הזאת אנחנו יודעים... כמו שהוא תכנן פיגועים לנגד ישראל, ולכן ישראל כביכול עומדת מאחורי הדבר הזה. זה נשמע קלוש כמו שזה באמת קלוש. יש פה איזה מוזיאון, מישהו חיסל מוזיאון. למה הוא חיסל את המוזיאון הזה עכשיו? יכולים להיות כל מיני הסברים, והשיתוף פעולה ישראלי-אמריקאי מאוד בולט. דרך אגב, האמריקאים יש להם מספיק מחסלים מיומנים משלהם, יש להם ארגונים שלהם... רק לפני כמה ימים היה איזה מבצע. לא ממש בתוך איראן, אנחנו מכירים את הפיגועים הקודמים. אני לא מאמין בזה, שמעתי את התיאוריות האלה של הם צריכים את התא המיוחד הזה. מארצות הברית יש להם יכולות גם בתוך איראן. זה מסר לאיראנים, מן הסתם. זה מסר. אז אני רוצה להציע הצעה, לא חייבים לקבל אותה. בחצי דקה, אנחנו לא נקבל אותה, כי לא תספיק להגיד אותה, כן. כן. עכשיו אני אהיה מאוד איתי. קדימה. בכוונה. בהשכה. אני הולך בכל מקרה. מעבר לאמירה הברורה לאיראנים, אתם חדורים ושקופים ואנחנו בכל מקום של המערב, אולי יש פה גם אמירה פנים אמריקאית. וזה מעניין. תקשיבו, אזרחי ארצות הברית, האיראנים הם קשורים לאסון התאומים. למה שמישהו ירצה להעביר מסר כזה עכשיו? 98, זה מחזיר אותנו לפיגועים שלהם, של אל-קאידה. אולי מישהו מתכנן משהו על איראן? ואז רוצים להגיד, אני קושר את איראן עם התאומים. מעניין. אולי. נראה משהו. טוב. זהו, עד כאן, חברים. תודה רבה לכולם. תודה לך. לילה טוב, נפגש מחר. לילה טוב.